בהתחלה זה היה מאוד קשה לכולם. כשאני נזכרת בשבעה, היו המון אנשים, וילדים שלי בכלל לא אכלו כלום. אני אמא של עמנואל לוי, רב סרן שנהרג בהתרסקות מטוס F-16I. זה היה בערך לפני 9 שנים. עמנואל היה בן 30 וחודש, בדיוק. והם טעסו בלילה, וטייס קיבל ורטיגו. הוא חשב שהוא טס בשמיים, ולמעשה הוא טס ממש לבטן האדמה. במכתש רמון. במכתש רמון. ושומעים בקלטת, אני לא שמעתי, זה מה שסיפרו לנו. בקופסה שחורה. בקופסה שחורה, שמענו, אומר, עמיחי, שים לב לגובה. עמיחי זה היה... טייס. זה שם, שם של הטייס. וכשעמיחי כבר הבין שמשהו לא בסדר, הוא ניסה לסובב את המטוס, והכנף פגע באדמה. אני חושבת שמנו הוא היה דמות מאוד מיוחדת, ובעצם הרגשנו את זה כבר מילדות. כשהוא היה בן 7 בערך, הוא כבר עבר מבחנים של ילדים מחוננים. מנו הוא היה כל הזמן ילד מאוד כזה ספורטיבי. מאוד. הוא שיחק כדור סל, וכולם אמרו שהוא כל כך מוכשר שקראו לו ג'אמצ'י. ג'אמצ'י. כן, ואחר כך הוא התחיל לעבוד בתור עוזר מאמן בכדורסל. מאוד אמביציוזי, ילד ממש מפותח מבחינת האינטליגנציה והמנהיגות. כן, המנהיגות שהוא הפגין כלפי החברים שלו כבר בגיל הצעיר, זה היה משהו מדהים. הוא היה מסדר את כל החבורת ילדים שלו לבית הספר, והיה אומר להם, בשעה זאת וזאת, אנחנו נפגשים שם ושם. עכשיו, כל החבר'ה האלה שומרים על קשר עד היום, הם מגיעים לכל יום זיכרון. אירועים, כן. לכל אזכרה הם מגיעים. מנו התגייס לצה"ל במרץ 1999, כשהוא התחיל את הצבא שלו, היה לו די קשה, בגלל שזה הייתה מסגרת מאוד נוקשה, והוא היה צריך לא לעשות את כל המרץ שהוא היה רגיל לעשות בתיכון. וכשמפקד כיתה לקח אותם הצידה ואמר, מנו, פה אני לא עושה לך בייביסיטר, אין פה קייטנה, אתה חייב לתפקד, אתה חייב להצליח בכל מיני משימות, מה שעושים בפלחן צנחנים, זה לא משחק ילדים פה. ואז מאותו רגע מנו התחיל להיות ממש יד ימינו, וכשהוא סיים את המסלול של הפלחן, הוא היה חייל מצטיין. הוא עשה קורס קצינים אחרי 3 שנים בדיוק, משהו כזה, שנתיים וחצי. חיילים מאוד היו מעריכים אותו, והוא באמת היה בשבילהם כמו אבא, הוא היה מגן עליהם בכל דבר, הוא פשוט בחירוב נפש הוא היה עומד על, בשביל כל חייל. היה לו איזה חייל שהוא היה נחשב נוער גבעות, מנו הלך למשטרה ודרש שיסגרו לו את התיק, וסגרו לו את התיק. ואז לא רצו שהוא יצא בכלל מצה"ל. נתנו לו רשימה של כל מיני קורסים שהוא היה יכול לבחור. הוא בחר קורס טייס. הוא היה גם בתפקיד משנה, כל הטייסים עושים תפקידי משנה, והוא היה ביחידת שיתוף פעולה. כן, יחשת"פ, יחידה שיתוף פעולה של חיל האוויר, ובהיותו קצין בכיר. אז הוא עשה את זה טוב מאוד, ואפילו כתב להם את כל תורת הלחימה שלהם מחדש, תורת שיתוף הפעולה בין חי"ר, בין חילות היבשה, לבין חיל אוויר. חיל אוויר. ואחרי 2 שנים שהוא היה בטייסת, הוא היה ממש
כלום, יחסית צעיר, שנתיים בטייסת, היו שם חבר'ה 20 שנה, 15 שנה, 10 שנים, כולם עם ותק. מנו היה שנתיים כשמפקד טייסת בחר במנו, שמנו התכנן את הפעולה של, של הפצצת הכור האטומי בסוריה. זה היה יום ממש קשה, ואנחנו היינו בבית, 11 בלילה, פתאום צלצול בדלת, דפיקה. אז אנחנו שנינו יוצאים ופותחים דלת. רואים אנשים ממדים? רואים אנשים בירוק. אני מיד תפסתי את הסיטואציה ותפסתי את אהובה, חיבקתי אותה, כי הבנתי שהולך להיות פה משהו קשה ביותר. ועוזי שואל את אהובה, את אהובה לוי? ואז התחילה ההכחשה. ממש. אמרתי, מה פתאום אני אהובה לוי? אני אהובה גזית כבר 10 שנים. אני אהובה גזית. יותר, 15 שנה. הוא שואל, את אהובה לוי? ואז אני מתערב, ואני אומר, כן, היא הייתה אהובה לוי, עכשיו היא אהובה גזית. ואז הוא מקריא מתוך דף כתוב, ביום בעשירי לנובמבר 2010, בשעה 8 ומשהו בערב, נראה מטוס מתפוצץ F-16, במחטש, כן. ולא נראו מצנחים נפתחים. זה פחות או יותר נוסח ההודעה. וכמובן אנחנו בהלם, וכמובן פורצים בבכי כולנו, ואז אהובה אומרת, רגע, אתם מצאתם אותו? אני לא יכולתי לקבל את זה שקרה משהו למענו. אם אהובה החזיקה מעמד והיא באמת מתפקדת מהדר, זה בגלל האמונה הגדולה שלה. לאהובה יש אמונה, אני לפעמים לא תופס את הגודל של האמונה שלה. אמונה בקדוש ברוך הוא, אמונה שמה שקורה אין לנו שליטה ואנחנו צריכים לחיות עם זה, והיא קמה יחסית מהר מהשבעה ותפקדה וטיפלה בילדים, טיפלה באמא שלה, טיפלה בי ובעצמה. אני חושב זה הודות לאמונה שהקדוש ברוך הוא נתה בה, וזה הדבר אולי החשוב ביותר. ואני זוכר מה שהיא אמרה בהלוויה, בעצם בהלוויה עלה קשה לדבר, והיא ביקשה ממני, היא כתבה לי, הכתיבה לי מה להגיד, והיא אמרה ככה, הקדוש ברוך הוא, אני מודה לך שנתת לי בן כזה, הפקדת אותו ל-30 שנה בידי, אתה בחרת לאסוף אותו בטרם עת, אבל ברוך דיין אמת.